شو نلعب اليوم؟ עם שי רבנר, די-ג'יי רבנר, תותח. עשו פה כמה שיפוצים, סגור את זה. אין פה יותר מדי, שמור כוח. שמור מהירות. ופה מסומן חדש. וואו, יש פה להתאפס. וואו, פנימי. אחלה, זה אביק. כלום לא השתנה. עשתה מהירות. פה גם שום דבר לא השתנה. פה רק מדווש. הפיניש, הנה הפיניש, נגמר זאביק.